החלק הזה זה 25. נכון. הוא יחסית מעט. אז 30 סנטימטרים עובדים. כאן אנחנו מקבלים אי כזה של שאלה הזו היא בעיניי חשובה מאוד במקומותינו, כי אני באמת בדעה שאם הרוח לא לגמרי בסדר, אז גם האדמה לא תהיה בסדר. זאת אומרת, הדברים לא ייפתרו, וברוח, בעניינים שלנו, שאנחנו עוסקים באתיקה, באסתטיקה, אבל הפליטת פה עונה בעצם על העניין, היחסים בין האסתטיקה לאתיקה. לא מספיק העיסוק בחומר ובצורות, השאלה היא של למה במקומות הכי עמוקים של הבן אדם, שהם מקומות רוחניים. ואם שם הדברים לא מסתדרים, אז גם נאמר, אם הקריאה הזו היא לא נכונה, גם החפירה תתעכב בבעיות. ושאלה מכובדת מספיק להתעסק איתה גם במובן הכללי וגם במובן הכי אנושי, אישי אפילו.